ואני רוצה להקריא לכם משהו שאחד המגיבים כתב. שלום כבוד הרב, אני חילוני בן 22, אוהב את דודו פרוק, אבל אני מספיק בוגר להבין מה אמיתי ומה לא, מה נאמר ברצינות ומה לא. אך אתה צודק שיש ילדים שלא מספיק חכמים או בוגרים כדי לעשות הפרדה, שיש יותר מדי תכנים שילדים נחשפים עליהם, וזה ידפוק אותם לכל החיים. חייבים למגר את הפורנו ואת הזוהמה שיש באינטרנט. אני אחד שנפגע מסמים ופורנו. אני לא מאמין באלוקים, כך הוא כותב על עצמו, וזה לא משנה אם הוא קיים או לא. חייבים לחנך את הילדים בחינוך לפי הדת, זה הכרחי לאדם. לא יאומן כי יסופר, תשמעו מילים, זה נשמע כמו האדמו"ר מגור. חוץ מזה שהוא כתב שהוא לא מאמין באלוקים, זה נשמע... תגיד, מה הולך כאן? הנה, זה בן אדם אמיתי, זה גבר. הוא אומר אמת. מה אני מוכר תותים? על מה אני מדבר? מה, אני מדבר נגד מישהו? אני מדבר דרך נגד תופעות, לא נגד בני אדם. דודו פרוק, אני אוהב אותך, מת עליך. אתה בן אדם טוב, אתה אח שלי, אתה אח של כולנו. אנחנו אוהבים כל יהודי. פתח פרק למד ב' בבעל התניא ותראה מה כותב בעל התניא. לא שונאים את היהודי, שונאים את הרע שבו. אותך אני אוהב, אני שונא את הנקודה הרעה הזאת שאתה מציף אותה. אני שונא את זה שאתה פונה לאנשים במילים גסות, ואתה לא מבין כמה אתה פוגע. אתה רוצה להתפרסם? יש לך הרבה מה להתפרסם בדברים טובים, תאמין לי.